נקרא שלושה פסוקים שחברו אותנו לרבי מאיר בעל הנס. שלושה פסוקים מהזוהר הקדוש, שהאור של רבי שמעון נתגלה בכל העולם. ועדה כתיב, הוכח תוכיח, הוכח בסתרא דלה אינדה בברנש, תוכיח בין חברו וחומוי את עמיתך בתגליה ועדה, לה כתיב בקדמיתה, תוכיח אלא הוכח, תו הוכח אי אהו ברנש די כסוף. לא ימה עליה ולא יוכיח לה אפילו בסתרה, אלא ימי קמה, כמן דמשתאה במילין אחרנין, בגו אינין מילין, יתקר מן דעבד ההוא, חובה ההוא, כך וכך, מגין דהירו ידע בגרמה, וישתביק מההוא חובה, ועד דה הוכח, ואם לאו תוכיח, ולוותר את עמיתך, והתגליה מכאן ועל האח, ולא תישא עליו חטא, דבר אחר ולא תישא עליו חטא, דהה כיוון דברנש הוכח לחבריה, והזדמן להוכחה בהתגליה, לה הסתלה כמה, ההוא חובה, דעביד, דעשיר לב עדיי, אלא ימה סתם, ולה הסתלק עלוי ההוא, חובה בהתגליה, ולה ירשים עלוי חובה, דקדוש ברוך הוא חס על יקרה, דבר נש, אפילו בחוויה. עד כאן ראיה מהימנה.